החינוך היעיל ביותר הוא לתת לילד לשחק בדברים נפלאים. אפלטון. חינוכו של משה החל מגיל 0. האנשים שסבבו אותו נבחרו בקפידה. אם מישהו היה נקלע לשם בטעות, דבר שלא היה סביר, היה טועה לחשוב שהוא במנזר שתקנים. חינוכו של האור הגנוז היה שונה מכל חינוך אחר. בניגוד למקובל בשיטות חינוך אחרות, חינוכו התבסס על התבוננות ועל תבניות ידע פתוחות ודינמיות במקום קביעות והגדים. מבשרי האור ידעו תמיד כי ללמד את האור הגנוז מההבנות שלהם זה כמו לכלוא את עוצמת נשמתו בכלים שלא מסוגלים להכיל אותה. הם היו שם בשביל לאפשר לו להתבונן, בשביל ליצור לעולם גריעה רוחנית. הם נהגו להגות ולהעמיק ולהתבונן בחוכמת ליבם בכל אשר היה נדמה להם שהוא שואל. משה הקטן היה תינוק רגוע וערני, אולי בגלל המנקת העברית שהנקה אותו באהבת יתר וחום כאילו היה בנה, או אולי בגלל העושר שהקרינה אליו בתיה, שהפכה לאדם שהשלים עם עצמו, עם גורלו ועם אליו. אותו אל שלקח את שני עוברי הנפל שלה, פיצה אותה באופן הכי אישי שאדם יכול לקוות, ממצב בו היא סבלה ודעכה, אל תוך תחושה בה לשום דבר לא היה עוד משמעות בחייה, שוקעת אל ים הכאב שמילא אותה, מאותו בור עמוק בליבה שנוצר עם הפלתה את הוולד הראשון, ושהעמיק עד מאוד במקרה השני, ממצב שנפשה מענה להינחם, מרגישה דחויה ולא רצויה בעיני אלוהיה, למצב שהפך למעיין של עושר ומשמעות שהציף ומילא את כל ישותה. איננו יכולים לדעת את ההשלכות של החנקת פעולה ספונטנית בתקופה שהילד רק מתחיל להיות עצמאי. ייתכן שאנחנו מחניקים את החיים עצמם. מריה מונטסורי. בדרך כלל, האור הגנוז היה מתגלה בערך בגיל 2 עד 3. זה האחרון בישר על בו עוד לפני לידתו. מבשרי האור היו רגילים מתוך מסורת לתכנן ולהיות בשליטה לגבי מהותו של השליח שבא, ועד ידיעה תחת חסות איזה אל נובעת שליחותו, ובהתאם לבנות את הכשרתו. כל אחד מהם הרגיש הפעם שמשה בא לענות על קלקול ההרמוניה בתחום ההצלה של האל אותו הוא מייצג. היה ברור שהם צריכים להגיע לתמימות דעים על מנת להתחבר ולאפשר לאותן רמות הוויה רוחניות להתממש בסביבתו של הרך. נשמה שטרן נחסמה מלבד כאב המעבר המבלבל של כל נשמה המוצאת את עצמה לאחר הלידה בעמק הבכה, נתונה בסביבת כלים כל כך מצומצמים. מבשרי האור לא היו מקשה אחת. נשמתו של כל אחת מהם נבחרה בגלל היותה מקושרת באיכות לאותו שורש גבוה של אותו אל אשר כיהנה תחתיו. שורש משורשי רמות הוויה שהיוו את אותה חיות רוחנית גבוהה שבא לביטוי בשמו של האל אותו הם עבדו. הם היו מעין שליחי האל עלי אדמות. חינוכם התחיל בגיל 4 כשוליית הכהן הראשי של אותה אלוהות. הכהנים הראשיים התנהגו אליהם באבהות והערצה גם יחד. הם עברו הכשרה על ידי אותה קבוצת כהנים נבחרת שהקדישו את חייהם לביטוי אותה הרמוניה המובאת על ידי אותו אל. אותם ילדים עד מהרה למדו לפתח בנפשם את אותו פוטנציאל הטמון בהם ביחס לכוחות ומהויות שמייצג האל, להיות קשובים ורגישים אליהם, והפכו לצל האל. לילד הייתי נותן כנפיים, אך משאיר אותו ללמוד לעוף בעצמו. גבריאל גרסיה מרקס.
הכינוס כעבור 3 חודשים נקבע ליום השוויון בין היום ללילה. היה זה יומה של שו, אשר סימלה את נקודת האיזון והצדק בבריאה, השולחת מדי שנה את תפנות ואת גב לייצב בינם את הבריאה ההרמונית. מדי שנה נערכו טקסים על מנת לחלות את פני האלה, בתקווה שהסדר שישפיעו אלים השנה יהיה חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד. שלא תימנע הברכה אף כאן בעמק הבכה, ואכן כל שנה הטקסים האלה נענו, ולאחר מכן התום היה כובש מחדש את השליטה על הבריאה. עד אשר היה מגיע לשיא כוחו 3 חודשים לאחר מכן, ביום הארוך בשנה, בו נערך הטקס הבא לחלות את פניו, לבקש ממנו למתן את כוחו האדיר על מנת לאפשר לבריאה להמיר את שפעו ולתרגם אותו במעלה זרם הברכה. הפעם הקדישו מבשרי האור את הגותם להרהור לגבי הדרך בה יאפשרו לאור הגנוז לזהור ברמת ההוויה הזאת, לנוכח האיומים על הישרדותו הפיזית והרוחנית של מסדר מבשרי האור. בהתוועדויות היו מבצעים תהליך של שיתוף מודעות אשר התבצע על ידי טיפוסם לרמת המודעות הגבוהה ביותר אליה יכלו להגיע יחד, כשכל אחד תורם את השתקפות רמה זו בכלים הרוחניים המייחדים את האל אותו הוא מייצג. הצירוף המשותף והפרשנויות המשתלשלות ממנו יצר כלי רב פנים לביטוי הלאה של הרמוניות מהמכלול. הרמוניות שהשאירו והביאו ברכה במורד המדרג בואכה עמק הבכה, והיוו כמעין תואם רחם או השיליה בעוטפים האלים את הטבע כולו, משכפלים אליו. הפיתגוראים תפסו את הנפש האנושית כאל שנפל ונכלה בגוף, ולאחר כמה גלגולים עתיד להשתחרר מעול הלידות. הנפש הינה נצחית ובת על מוות, וחשוב לעסוק בהיטהרותה יותר מלעסוק בגוף. מתוך תפיסתם הדואליסטית סברו כי תכלית החיים היא טיפוח הנפש, ועל ידי כך לשחררה מכבלי הגוף. מטרה זו ניתנת להשגה על ידי עיסוק במוזיקה ובעיון פילוסופי המזכחים את הנפש, ובכך, בדומה לתפיסות אחרות, הסבורות כי יש בכוחה של הפעולה הנכונה להתגבר על המוות ולהגיע להישארות הנפש, אלא שבמקום אמצעים פולחניים דגלו הפיתגוראים בהתבוננות בתשתית המתמטית של היקום. משהיה כלי זה שבנו בחבירתם, מתעדן ומשכלל צורתו, ומגיע לרמת דבקות הרמונית זכה ובשלה, היה בכוח האיחוד שלהם יחד להתמזג ולהיות איבר באותה רמת ממשות חיה, ממנה נובעים הדברים, להתמזג למהות אחת עם האגם, להיות האגם בו שוחות רמות ההוויה הנמוכות המשתפלות להן האחת מן השנייה, כמו מערכת שורשים ההופכים גסים יותר ואחורים יותר בואכה עמק הבכה, עד היותם לרמת ההוויה הכי גשמית וכאוטית יחסית להרמוניות, בה יכולת ההשפעה הרוחנית שלך מאבדת מכוחה, הנקראת בפי הדיוטות חומר. אולי זאת הייתה האופטימיות שלהם, או שזה היה מחמת הגעתה של נשמה מנשמות בני האלוהים אל עמק הבכה, עד מהרה מצאו את עצמם מגיעים אל האחדות הכלי, כאילו אותה רמת הוויה המתינה להם רק שירצו בזאת. אם בפעמים הקודמות היה עליהם לעלות בסולם שלב אחר שלב, מתוך הזדככות, תפילה ודבקות עמוקה בבניית השו, הגוף הרוחני בהוויות הגבוהות, הפעם הם הרגישו כאילו שמישהו בנה עבורם מעלית רצונות. די היה בהתכוונות הממוקדת על מנת שזה ימלא את חלל המודעות הפנימית שלך, ולמצוא את עצמך שם. אין ספק שהאור הגנוז משורש נשמתו של האל אותו אני עובד. רק זה יכול להסביר
את בהירות העלייה הקלה שחוויתי חלפה התחושה בכל אחד מהם, בלי שידעו על מה שקורה אצל האחר. חלק גדול מאוד של התנסותנו אינו ניתן להבעה במילים. אלפרד נורט ווייטהד. לא היה זה זמן למחשבות. גם אם חלפה תחושה כזאת, היא הייתה במעגל די רחוק במרחב ובזמן משמעות של התחושות. אי שם במורד העבר, הנובע מרמת סגוליות של הווה נמוך. או העבר העתיד, תלוי איך תרצו לקרוא לזה. מאחר ומטרתה של אותה התוועדות היה לחבור ולהתמזג באופן מוחלט עם אותה הרמוניה שאותה ייצג עבור כל אחד האל שממנו נבע שורש נשמתו. האלים, עצמותם שרתה באותם מרחבי הוויה, ממנה נמשכו ענפי הממדים שלנו על כל תופעותיהם, כולל זמן, משמעות ומרחב. לעבוד שם היה זה כמו להשקיף על כל הבריאה שלנו כעל צורתה המוגמרת, לראותה כהתהוות שלמה מתחילתה עד סופה, כמעין מהות צורנית בעלת מאפייני התנהגות, הגלומות אף הן בצורתה. שלב זה היה כמעט השלב הסופי אליו הם היו מסוגלים להגיע. כמבשרי אור מאומנים, הם אף ידעו להחזיק ידיים רוחניות יחד, ולהתמזג בעצמותם אל אותו מקום מעבר לכל זמן מרחב משמעות מוכר. לחוש שם באחד, הפועם את מהויות הווייתו בכל הבריאה המוכרת. נשמתם הייתה כה מזוככת באותה הוויה, עד כי לא העזו להגיע לשם לבד אף פעם. עוצמת האנרגיות שאהבו בתוך מהותם לא ניתן היה לתארה בשום צורה שהיא, הייתה אינסופית. הרמוניות מרוכזות כאלה שבהתפרסותן הלאה אל מרחבי הכאוס הצמא אליהן, נפרסת כל ההוויה המוכרת לנו במודעותנו כאדם, ועוד טווחים רבים של מציאות מאוינת לכאורה יחסית אלינו. פרפר הלילה המואר מעופף סביב המנורה עד הבוקר, ואז הוא שב על בני מינו לספר להם על מצבו באמירות נאות. הוא עליז ומשתובב כי הוא שואף להגיע אל השלמות. אור המנורה הוא ידע האמת, חומה אמת האמת, וההגעה אליה היא אמיתת האמיתות. פרפר הלילה אינו מסתפק באורה ובחומה של המנורה, אלא משליך את כולו אל תוכה. בני מינו מצפים לשובו, כדי שימסור להם ידיעות ממראה עיניו, כי לא די במה שסופר. אבל הוא, כלא היה, התכווץ ונפוץ לכל עבר. קיומו עתה הוא בלא צורה, בלא גוף, בלא שום סימן הכר. אל-חלאג' אתוסן, התפיסה הסופית. עד הגיעם לבגרות ואחריות מספקת, לא הורשה חניך המסדר לנסות לעלות במעלה הסולם לבדו. אף פעם לא יכולת להכין את עצמך, אפילו לא כבוגר, כך הוזהרו שוב ושוב. עליך להיות מודע לעוצמה ההרמונית האנרגטית שתשטוף אותך בהצליחה לעשות עוד צעד במעלה הסולם. היזהר לא לעלות לדלג שלבים חדשים לבד ללא בשלות מספקת. אתה עלול לפתוח סכר גדול מיכולתך להחזיק מעמד מול השטף. העלייה בסולם הייתה צריכה להיות מבוקרת, באיזושהי דרך לא מוסברת, על ידי האינטואיציה שלך. האינטואיציה היא ידע תחושתי שזורם במדרג ההכרה, מעין ידע מהעתיד העוזר לך במידה ואתה קשוב אליו בנאמנות לנתב את צעדיך, להזהירך ממוקשים שבדרך. היה עליך להקשיב לאותן אזהרות בכל נימי נפשך, מאחר באותה עלייה לא היה בעולם דבר מושך וממכר ממנה מבחינת תחושת המודעות,
מבחינת הנירוונה שהציפה אותך, כשאותן הרמוניות שטפו וזיככו כל נים ונים שבך, כאילו טבלת באמבט של התאבות ניסית, באמבט של אנרגיית חיים שפתחו את האני שלך אל מרחב להיות חלק ממנו, מיקדו אותך בתחושות זמן, מרחב משמעות נצחיים לעומת הקודמים שלך. היית חייב לשמור על שרידות כמו בכל פעולה בחייך, לוודא שהצופה המשגיח והמכוון הפנימי ביותר שבך, שהמהות העמוקה ביותר שנשמתך, לא תתמוסס לה לחלוטין באותו מרחב הוויה שקורא לך אליו, ולאבד תוך כדי כך את הקשר אל חייך, כאן, ברמת הגוף אליו אתה קשור. הצורה תמיד מהווה תת צורה של הצורה השלמה יותר שמעליה, כמו שאפשרות מהווה חלק ממרחב אפשרויות. כל צורה היא מהות חיה, אהובה במתח בין השאיפה אל הצורה שמעליה לתתי הצורות הנובעות ממנה, ובין ניסיון מימוש מהותה ברמת רובד הכאוס המשמש למצע עזר כנגדה. כל צורה חיה על ציר אבולוציוני דרמטי קרמטי של הידמות לצורה העליונה לה על ידי הגברת רמת הנקיות ההרמונית שלה, או היכנעות שלה עקב בחירות מימוש ירודות יותר על ציר קרמטי כלפי תתי הצורות שלה, בהתאם לרמת המוסר הכאוטית יותר של תתי הצורות. אלד. הם שמעו על חניכים כאלה שלא עמדו בפיתוי ועבדו, איבדו את חוט הכסף הקושר אותם לאורך רצף נשמתם. חוט הכסף הוא רצף העוגנים המאפשרים לנשמה שלך למצוא את הדרך חזרה. מאחר ומבניות החיים שלך, אותם מערכי אורגן היררכיים שבך יונקים את חיותם מפריסת הפירמידה המדורגת של כוחות ההוויה, של אותו מבנה הרמוניה נקרא מהות אדם, פירמידה שכל שלב בה מונח על הרמה הבסיסית שמתחתיו. ככל שתטפס בסולם הזה, אתה חייב להשאיר מספיק עוגנים הקושרים אותך חזרה, שיתנו לך כיוון, שיאפשרו לך נקודת אחיזה לבטא את הכוח לחזור מהשטף ולמצוא את הכיוון, את הדרך. בדומה לחוט שנכרך אחרי אוליסאוס בשוטטו במבוך אחר המינוטאור, אלא שהפעם החוט הזה נהרג מהמהות שלך, מתוכן הפריסה הספציפי שלך, צורת האני שלך על רבדיו, באיכות הסיב המחבר אותך בכל רובד. פריסה ששומרת על עצמה באיזון, בכל השתנות על אותו כיוון פנימי, בכל רובד הוויה במשרה שלך מתרגמת את צורתה כעוד סיב בחוט הכסף, כסיב בעל המרקם והצבע המקומי, רוקמת את שמה תוך התמזגות מלאה בים המשמעות האינסופית. כל צורה אשר נוצרת, גם אם בידי אדם, היא בת על מוות. כי הצורה אינה תלויה בחומר. החלקים אינם קובעים את הצורה. שרל בודלר. בניגוד לאוליסאוס, שמשך אחריו חוט על מנת לצאת מהמבוך או הבלבול, חוט הכסף במקרה של עלייה בסולם משמש למציאת הדרך בכיוון ההפוך, חזרה אל המסתור והמחסה של התפיסה הצרה, אל הקליפות החוסמות, משרייה בים המודעות, באור השמש הבהיר והעוצמתי של ההוויה, חזרה אל רבדיו הנמוכים במשרה האדם, לחסות בצילו של הכאוס המעמיק, הפרוס בחסדו של האל, בצורה מתאזנת במדרג אליו אנחנו רגילים. כחלק מהתרגול שנועד לחזק את יכולת האחיזה בצורה הגבוהה, על מנת לשמור על קשר חזק למהותה גם בסביבה יותר כאוטית, הם תרגלו
תרגיל שדמה למצב בו היה עליך לבודד טיפת מים מתוך מקור מים זורמים, לשקף את צורתה, לשכפל את מהותה גם מול הזרם הסוער ביותר, להפוך אותה לשקופה, להיות אותו החלל אותו ממלאת הטיפה, שמגדירה את עצמה בכל פעימה מעבר לזמן מרחב, גם אם השתנו תתי הצורות הממלאות אותה. להיות הנצח שלהם, ממנו משתלשלים וזורמים רמות הזמן מרחב והשינוי שלה. עד שלא הושלם הכלי ברמה מסוימת, הוא לא יכול היה לשקף ולהכיל בתוכו את האור המיועד לזרום בו. ואילו הפעם, הכלי היה שלם ובמלוא תפארתו, כמו הגביע הקדוש שרק הוא יכול להכיל את רמת השפע שמעליו, את רמת הקדושה הטהורה יותר, לבטא את העלייה ברמה נוספת בסולם ההוויה. כל צורה, רובד הוויה, מהווה נשמה חיה, בעלת מהות, שליחות, שאלה, ומרחב אפשרויות או מרחב פתרונות המיוחד רק לה. מעין מרחב מתמטי האוחד מתחתיו את כל שלבי הסולם הנפרסים תחתיו, סוכם את מודעותם וממדיהם בנשמה אחת. הצורה בה מתייחסים הרובדים כמתכנסים או נפרסים נקראת עץ החיים. אלט. הפעם העלייה לאחדות הייתה מהירה. כאילו נשמתם עברה זיכוך, משהו בתודעתם הפנימית העמוקה בא ממקום גבוה יותר, נקי יותר, צלול יותר. אם בעבר היה להם קשה יותר לאחוז ידיים במעמקי ההוויה, לזהות שם האחד את השני, ולמקם כל אחד את עצמותו באותו המיקום היחסי, התואם את מדרג האל, אותו הוא מייצג בצורת ההוויה הגבוהה יותר, לשקף את חלקו בצורת משוואת האלים, המהווים שלבים בפריסת מהותו של האחד שאין לקרוא בשמו, כפי שהתבטא ברמת הווייתם של האלים, וזאת על מנת להיות תווך צלול לזרימת ההרמוניה הזורמת דרך קרן השפע, המבוטאת באותה רמה, ועוברת ביתר שאת דרך חבל הכסף, הערוג על ידי ההתוועדות כולה. הפעם מרחב כוחות ההוויה ההיררכיים, מרחב האלים בפיהם הפשוט, היה ברור להם. במקום לגשש בחשיכה כדרכם, נדמה היה כאילו תלה שם מישהו פנס המפיץ הרמוניה, המספרת את המקום. הם זלגו באופן הכי טבעי כל אחד למיקום היחסי שלו במדרג האלים, וחשו את עוצמת החיבור והצורה כמקבלת חיות משל עצמה, ערנית מהרגיל. כשאני מתאווה להגיד מילה, הרי כבר ירדה הרוחניות העליונה מראשית חביון עוזה. עד שבא לדפוק בנימי רצוני, התגלם ההמון הרב של שרשרי נשמה. ראשים של תעלומות יהיו לאותיות דופקות בצד התחתון של נשמתי. אותו צד הקרוב לתוכן הגבייה ומקושר בריכוזה. הנני נאלץ לדבר. הרב הקדוש אברהם יצחק הכהן קוק. את אשר אהבו או חוו שם לא ניתן להביע במילים. על מנת לנסות זאת, אתה צריך להנחית את המשמעות, לפרק אותה בכל אחת מדרגות הסולם, ואחר כך לרסק את אותם שברים שוב במורד הדרגה הבאה וחוזר חלילה. ורק אז אולי תוכל להכניס את אחד מאותם רסיסי משמעות למילה הקיימת בשפה. כדי להבין מאותו צירוף מילים את המשמעות ממנה היא באה, אתה צריך לחבר לך פאזל שצורות לא מוכרות,
שהוא עצמו מהווה רק רסיס אחד מפאזל של צורות שעוד יותר לא מוכרות, ואף הגבוה מעליו עוד יותר זר ולא מוכר לכל מה שאתה מכיר ולחוקי ההיגיון שלך. לכן לא ננסה לתאר פה אפילו. הם עצמם היו מודעים לאי יכולתן של המילים והשפה הרגילה להכיל את אשר חוו. הלא הם היו שומרי טבע והכירו את האלים ונפתוליהם מתוך ניסיון ומעקב נצבר של מסדרם שהתנהל כבר על אלפי שנים. ולא רק זאת, אלא שהיה בידם מיתוסים וכתב רשומות עתיק שלא היה ברור מהם מקורותיו. זקני המסדר כינו המסר מן העתיקים. הוא היה כתוב בחרוזי משלים, חלקם מתורגמים לכתב ההירוגליפי שלא היו ברורים אף לזקני המסדר. מדי פעם, לאחר עליית הנשמה, התברר להם פתאום מובנו של משפט כזה או אחר. לכן, הוא נתפס כאוסף חידות המחכה למי שיעלה וימצא את המפתח להבנתו. אף אחד לא ידע מי המחבר, והאם המושג העתיקים מתייחס לעומק במרחב ההוויה או לתרבויות גבוהות ששרו באוספי זמן אחרים. היגיון הוא השיטה המאורגנת לטעות ב100%. רוברט היינלין. המפגש הבא היה כעבור 3 ימים. הם נזקקו לשהות הזאת על מנת להטמיע ולאבד כל אחד נקודת מבטו, למרות שהם חוו שם את האחדות המלאה. אם היית מנסה להסביר מהו מצב האחדות מלאה לאדם מן השורה, היית חייב לצייר לו מצב מלא סתירות. הוא היה חייב לשכוח כמעט את כל הגדרות ההיגיון המבטלות אחת את השנייה. זאת אומרת, בעמק הבכה אתה לא יכול להיות אתה וגם זה שלא אתה. או אתה וכל העולם הסובב אותך יחד, במהות בלתי נפרדת. הגבולות ברורים. בעמק הבכה, החיוב של דבר אחד גורר אין סוף של שלילת דברים אחרים, את אותה הפרדה גורפת, הגיונית. ניתן להסביר את העלייה ברמת ההוויה כמו היכולת לטפס ולהיות כל פעם האבן הראשה של פירמידה של כל מה שאתה מכיר עד כה. לעלות להיות מקור המשמעות לכל הסיבות כולן, לכל הצורות כולן, לכל הממדים, לכל הזמנים. הבסיס היחסי היה אדמת עמק הבכה עצמו, שכבת העיבוד הרחוקה ביותר במורד סולם ההיררכיות, בה היכולות של השינוי נמוכה ביותר, קרי החומר הדומם, ומעליו רמות משמעות מופשטות יותר ויותר. כאשר אחזת ברמת הרמוניה גבוהה יותר, גם אותו חומר דומם שחווית ברמה הקודמת הפך למהות מתקשרת, מדברת חלקית את עצמה, תכונה שנבעה מאותה יכולת עודפת של סדירה שרכשת לך מאותה אחיזה. אנחנו יכולים לסלוח בנקל לילד שפוחד מן החושך. הטרגדיה האמיתית בחיים מתרחשת כאשר אדם מבוגר פוחד מן האור. אפלטון. ככל שהמודעות שלך הייתה בונה כלים נקיים יותר ומכילים, היא הייתה רוכשת לה עוד פיסת דרך לעלייה אל האבן בשכבה הבאה של הפירמידה. שכבה שלמה בפירמידה סימלה את עליית האני כולו ברמת הוויה. אפשר היה לקרוא לה גם פירמידת הפשטות, מאחר ועל מנת לעלות בשלבים היית צריך להרשות לאלפי הידיים השונות בהם אחזה מודעותך על מנת להגדיר את עצמה בעולם ההוויה, להרפות את אחיזתם הכיוונית, ההגיונית, ההיסטרית, לאחיזה המורפית המאפשרת מרווח למעבר, ידיים שמעבר להיותם עוגנים של יציבות, עוגנים של השלטת טריטוריה פנימית בעולם האובייקטים שלך, היוו למעשה גבולות ומחסומים, כאילו שומרי שער הגורמים לך לחשוב שהם גבולות הביטחון וההגנה שלך, ומעבר מחכה לך הלא נודע, הלא ברור המסוכן. אחיזה בונה כלים, וכלים צריכים תחזוקה. אין מתנות בחינם.
כל אחת ואחת מנקודות אחיזה האלה דרשו תחזוקה, דרשו את מזונן ממשאבי הבחירה שלך, מנהר תשומת הלב שלך. זה היה אותו תהליך שתיארנו קודם, של פיצול ההוויה הגבוהה משורשך, עיסוק מתמיד של קטישה ושוב קטישה וכן הלאה, על מנת לספק את המשאבים לכל אחת מהידיים האלה. עם כל ירידה ברמה, איבד אותו מזון חלקי את משמעויותיו הגבוהות. יכולת לדמות ירידה ברמה כזאת לפירוק מרכבה למרכיביה. רמת על החלקים המפורקים עצמם איבדה את הפוטנציאל הקל היחסית של התנועה.